פעם אחת אישה באה לרב, סיפרה לו שהייתה אצל איזה גוי בארצות הברית, קורא בקפה כזה, וסיפר לה את כל העבר שלה לפרטי פרטים, ידעת הכל, ונתן לו כל מיני עצות לגבי העתיד. אמר לרב, וואי וואי וואי, מה עשית? אמרת לו, מה הוא ידע? הוא אמר לה, לגבי העבר, כן, אבל לגבי העתיד, העצות שלו גרועות, זה כמו בלעם. בלעם, בעצות שלו לגבי העתיד, יש דברים שהוא ידע, יש דברים שהוא בלבל עם בנות מדיין, בנות מואב, טומאה גדולה, טומאה רצוצה. וזה צריך לדעת תמיד, כל אלה שיודעים, קוראים קפה, בדולח, זה, כל הדברים האלה, הם הרבה תערובת טוב ורע יש שם. הם יודעים, הם משתמשים בכוח אלוקי שיש לבן אדם, כוח לראות לעתיד, אבל הם אומרים דברים רעים מצורעים, ולכן אדם צריך לדעת לברוח מהאנשים האלה כמו מעד. לא כן השם לוקחה, נתן לך נביא מקרבך יקים. אדם ידע, כמו אצל רבי עקיבא, בכוח תפילה, בכוח צדקה, בכוח מהחסד, ובעשים טובים, מתגברים על כל הכישונות של בעלי אור האלה. לכן אדם צריך לברוח מהם, לברוח מהם. במקרה של ההוא, הרב בירך את אותה אישה שתשכח מה אמר לה אותו חוזה בכוכבים. ובאמת, היא שכחה הכל. אחרי שנים, כל המשפחה שלה זכרה, היא אפילו זכרה שהיה דבר כזה. כי הברכה של הרב הועילה, ששכחה את כל העצות החיתופל שנתנו לה. לא להיכנס למקומות האלה בכלל. השם ישמור אתכם. אנחנו רק ואתם מדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום.